ניסוי מספר 2. מתחילים. טוב, 0, אז הלד קבויה. 1, הלד דולקת. לא הראיתי 0, זה הלד קבויה. 0, הלד קבויה. 1, הלד דולקת. 2, הלד גם דולקת. 3, דולק. 4, דולק. 5, דולק. 6, דולק. 7, דולק. 8 דולק. 9, דולק. 10, דולק. 11, דולק. 12, דולק. 13, דולק. 14, דולק. 15, כבוי.